שלום וברוכים הבאים לערוץ ONT גיימינג, מדבר תומר, והיום אני אראה לכם כל מיני דברים מגניבים במיינקראפט, ובעצם נתחיל עם באגים. באג שאני מאוד מאוד אוהב, כן. זה הבאג שקוראים, שבעצם... יש כאן כל הזמן ויליג'. חכו ניצור... יאללה. באג שאני ממש אוהב. שנגיד יש מים או שוטר מתחת לאדמה בסדר, ואתה רוצה לגלות את זה. משהו ממש פשוט. תוך מים קצר, סתם אתה רק צריך מים, תוך מים קצר. אתה סתם צריך גדרות ובלוקי רדסטון. איפה בלוקי הרדסטון? פה. אני ממש מוזר, אני בטח עברתי אותם. לא. אוי, לא. אני ממש מוזר. טוב, או בלוקי רדסטון או גלוסטון. אם זה בסורווייבל, ברור שעדיף רדסטון. שאתם עושים, זה בונים גדר, בלוק, כשאתם ניצבים ככה, ואתם יכולים להסתכל אחורה, וללכת קדימה. ואתם רואים את הבאג הזה, שאתם רואים מתחת לאדמה, והנה, מצאנו לנו את החור מתחת לאדמה. עוד באג ממש מוזר, זה שנגיד, יש לכם צמח, ואתם בסורווייבל ואתם רוצים לשכפל אותו, ויש לכם עציץ, אתם רוצים לשכפל את זה, אוקיי? אז מה שאתם צריכים לעשות זה לשים את הכד, את הפרח, ולהרוס את הבלוק שמתחתיו. זה מביא לך פעמיים. ומה שאתם יכולים לעשות זה או לעשות את זה ככה, שזה מביא לכם רגיל, או לשכפל את זה. זה באג ממש מוזר שאתם יכולים לשכפל צבעים, ונגיד אתם רוצים לשבוע שריונות, אז הנה חסכתם לעצמכם ל4. אתם מכינים מהצבעוני, נגיד שיש לכם שריונות מאור, אוקיי, נגיד אוקיי, צבעתם וצבעתם. באג ממש מוזר, כן. אני לא מבין למה מיינקראפט לא עושים עם זה עוד כלום, אז בהצלחה עם זה, בסורווייבל. סבבה, מצוין. עוד באג אחד שהוא מוזר, זה שהוא לא כל כך מוזר, אבל הוא באג, זה שצריך שני גדרות, גדר אחת שהיא רגילה, וגדר אחת שהיא של הנדר, גדר הנדר, גיהנום. עוד משהו מוזר, זה נגיד, נכון ככה, רגע, בוא נבנה את זה פשוט מהר. אוקיי, נגיד יש לך חווה, סבבה, יש לך חווה ואתה רוצה לשים פרות, לפי דעתי כן יכול להיות שיש לי גם פשלה, ויש לי פרות נגיד, אוקיי, ואני שם אותם כאן, אז אני יכול לדחוף אותם והכל, או להרביץ להם. רגע, יכול להיות שהם יפרחו, לא, מוזרה. הנה יש כאן פרה, אני יכול לדחוף אותה דרך החור, נכון, החוצה, נכון? אז מה שאני יכול לעשות זה בעצם, לפי דעתי, כן? לא בטוח שזה ככה, שאחד יהיה פולס ואחד יהיה רגיל. אתה יכול, לא, זה כאן, כן. בפולס ורגיל
אתה יכול לעבור. אתה יכול לעבור? כן, סטיב יכול לעבור. וזה בעצם די טוב לחוות. ופרות לא יכולות לעבור. הן לא יכולות לעבור, נראה לי שגם צ'יקן. נראה לי, לא בטוח. איפה צ'יקן? הנה צ'יקן. ניקח צ'יקן. צ'יקן ביד סטארט. צ'יקן. אוקיי, נדחוף אותה. צ'יקן יכולה. מוזר. אז זה די... לא, זה לא מוזר, כנראה שהיא באמת מתאימה בגודל. אז כאילו סטיב יכול לעבור וחיות אחרות. הכל חוץ מהקטנות ביותר. זאת אומרת, כאלה, בערך. בסדר, אני לא רוצה להרוס את מיינקראפט. מיינקראפט זה מקום יפה. זה יפה. מיינקראפט זה יפה. מיינקראפט זה יופי. אז כן, זה באג שכיף וקל להשתמש בו. וזה טוב לחוות של פרות, פסים והכל. אז זה באג הגדר. לזה אני קורא. עוד באג אחד נראה לי, ואני אפסיק את הסרטון. באג של... כן. שנגיד אתה רוצה שאפשר להרוס בדרוק. שזה משהו מוזר, שאפשר להרוס בדרוק. אז נגיד אתה רוצה להרוס בדרוק. לא, בסורווייבל. נגיד. אוקיי, בוא נעשה את זה ככה. אם אתה רוצה להרוס בדרוק. שזה לא כל כך באג, אבל זה משהו מיוחד שמצאתי בעזרת חבר שיודע קצת טוב יותר ממני על מיינקראפט. יאללה, אתם שמים פה אדמה. אתם צריכים לקחת מלא בשם. אוקיי, ומלא שתילים. אבל שתילים של איפה שתילים האלה? אוקיי, שתילים של עץ הג'נגל. אז הנה זה. טוב, בסדר. הבנתי. שתילים וואו, שתילים של עץ הג'ונגל. הנה. יופי. זה. סלש גיים מוד. ציין. אז אתם שמים את זה, את הבאג כמו שכולם מכירים, את העץ הענק של הג'נגל. ואז אתם... קח גרזן. ולפיד. נגיד נחצוב את ההתחלה. אוקיי? נחצוב מה שעושים. שמים עוד אחד. עוד פעם. ומכינים עוד אחד. ומורידים. ומכינים עוד אחד. ומורידים. ומכינים עוד אחד. זה ייקח הרבה זמן, אבל אתם צריכים לראות את זה במו עיניכם ברגע שזה קורה, כי זה מטריד ויפה. זה מוזר. אז אתם שמים עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. ועושים וישן. עוד אחד. עושים וישן. אתם כבר תראו. עושים וישן. הופה, קצת פגים, כל
איסטנבול. לא משנה. לא משנה. למה אני רושם בעברית לעזאזל? אני לא יודע למה אני בעברית. טוב, אחותי. ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. סבבה, מצוין, אנחנו מקרבים, אני מרגיש את זה, מריח את זה. זאת לא תהיה פעם. אוקיי, כמעט. באמת שכמעט, רגע. הבאג הזה באמת מצליח, או הדבר הזה שמיינקראפט עוד לא סידרו, שבדרוק שום דבר לא יכול לעשות, חוץ מהאפשרות לחדור אותו בצורה מאוד מאוד מוזרה, של הדשנה מצמחים. רגע, בוא נראה אם זה קרוב. כן, די קרוב. נראה לי עוד 2 שתילים או 3. אוקיי, כבר התחילו לי הבאגים, הלאגים והכל. בום, עוד אחד. טוב, צריך עוד אחד. אתם יודעים, זה לא כל כך קשה, צריך כולה סטאק בערך. וואו, זה לא נראה לי שזה יגיע מתישהו. טוב, זה קשה, זה אפשר להיות. זה שזה לוקח זמן, זה לא אומר ש... זה באמת קשה כל כך. הנה זה בא. לא. זה לוקח הרבה זמן. אבל זה די שווה את זה, כי בסוף אתה יכול לחדור בדרוק. אוקיי, רגע. סורי על הלאגים. באמת שהעץ הזה עושה מלא לאגים בגלל שיש עליו מלא שתילים ודברים כאלה. אני מוחקת על העולם הזה מיד. וואו, איזה לאגים, איזה בורמה. איזה קלאס. טוב, בוא נראה. אתם רואים שהעץ כבר הצמיח דברים שלא היה אמור להצמיח? כלומר... כן, אתם יודעים. העצים האלה לא מצמיחים את אלה. טוב, אתם יודעים, נראה לי שזה כבר... עוד שנייה ממש מגיע. הנה זה בא, אני מרגיש את זה. באמת. טוב, זמן, בואו אני אגלה לכם את זה פשוט, מה קורה פה. אז רגע, אני אנסה את זה, ואם זה לא יצליח, אני כבר אומר לכם מה אמור לקרות אחרי 50 שנה שאתם מנסים את זה. כן. זה פתאום מצמיח שורשים, שזה דבר ממש מוזר ובאגי בלאגי במיינקראפט, ובמקום בדרוק, מיינקראפט מחליף את זה לעצים. אוקיי, זה משהו ממש מוזר. נכון. מיינקראפט מחליף את חלק מהבדרוק לעצים, וזה משהו ממש מוזר ולא אפשרי. אז עד כאן ב-ONT גיימינג באגים מוזרים.